ברוכים הבאים בפעם התשיעית למשחקי הילד הבינלאומיים, כאן באילת. זו עוד חגיגה ספורטיבית מרשימה, זו השנה התשיעית שהילד נמצאת כאן בעיר אילת עם מעל 1,300 ספורטאים ב-16 ענפי ספורט, ואין ראוי יותר לקיים את האירועים הללו כאן מאשר בעיר אילת. כמות מטורפת של ספורטאים, אנשים באים, רוצים להשתתף כאן. וכאן האירוע הזה זה פסטיבל, פסטיבל גדול. אין הרבה מקומות בעולם שיש סוג של אירוע כזה שמרכז ביחד כל כך הרבה ענפים, ועוד בעיקר ענפים לא אולימפיים. הפנינג ענק, קרוב ל-1,500 ספורטאים מדי שנה, וזו חגיגה נהדרת לכל הענפים כאן. אנחנו מלווים גם שנה ראשונה, זה את הקרן ספורטאים מצטיינים, תומכים בהם כלכלית, ואני חושבת שזה פרויקט מאוד מאוד יפה. זאת הסברה, זאת תיירות. זה הדבר הכי טוב שיכול להיות לטובת ישראל. יש לנו מעל 10 מדינות שהגיעו. חלק מהתחרויות היו בינלאומיות ברמות הכי גבוהות. אני מקווה ששנה הבאה ובשנים הבאות עוד ענפים יצטרפו והפכו את זה באמת לאירוע בינלאומי, שיהיה חגיגה ספורטיבית בנוסף לחגיגה הכיפית חברתית שהיא היום.